dream, the class relax. Today, we're going to do a short mindfulness meditation. Hayom, yelanu, meditatsia tzara ba mindfulness. I invite you to take a break. Sit down on a chair, on the floor, on a cushion, and just listen to my instructions. אני מזמינה אתכם לקחת הפסקה, לשבת בנוח, בקרית או בכיסא, ולעקוב אחרי ההנחיות שלי. אז בואו נתחיל. נתחיל עם הגוף. ונשים לב אם יש תחושה כללית כרגע. איפה הגוף נוגע? אם זה בכיסא או בקרית או מזרון או רצפה. על מה כפות ידיים שלי כרגע? על מה נוגעות כפות רגליים שלי? אולי יש תחושה של גרב או נעל או אוויר. נשים לב. ועכשיו אני מזמינה אתכם לעשות שינוי אחד קטן, כאילו חוט מושך אותנו לתקרה, גב ישר, ראש גבוה, סנטר מעט מוכנס, כתפיים רפואיות, בואו נוציא אוויר. לתת אוויר טרי להיכנס. ונוציא. נשים לב שגוף נושם בלי שאנחנו נתערב. ואיפה זה בולטת בנו, את הנשימה שלנו? אולי בבטן. או בבית החזה, אולי בגב, או באזור האף, אוויר נכנס, ואוויר יוצא. ואני מזמינה אתכם לדמיין שאנחנו באמצע שדה פרחים, כל כך יפים. ושאנחנו מכניס אוויר, יש בזה ריח נפלא. אז בואו נכניס אוויר עכשיו. נתמלא עם זה, נרגיש את האנרגיה הטובה, ונוציא. ושאנחנו נוציא אוויר, נוציא גם דאגות או מחשבות לא רצויות, נוציא. ושוב פעם להכניס אוויר הטרי, עם הריח, עם האנרגיה, נתמלא. הבטן, הבית החזה, מלא, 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 ואז נוציא את האוויר, ולנקות שוב פעם. וכמה נשימות טובות נעשה. ונוציא. ושוב להכניס אוויר. ונוציא. לקחת שנייה שבזמן שהגוף נושם, להקשיב לכל צליל שיש. להריח את הריח הנפלא. נשים לב אם יש תחושה חדשה, אולי מחשבות חדשות, או רגש. עוד מעט אנחנו נשמע את הצליל של הקערה, וזה סמן לנו זמן לאט לאט לחזור לחדר, מזיז את הכפות ידיים, את האצבעות.
נזיז את הרגליים, נפתח עיניים ונחזור. הנה הזמן. נזיז את האצבעות, את הידיים, את הזרועות. אפשר לעגל את הכתפיים שלנו בכל מיני כיוונים. הראש מצד לצד. לנער את הרגליים. אפשר גם להוסיף את הידיים שלנו, את הזרועות, לנער את הגוף. ובעזרת ידיים אנחנו נכניס אוויר טרי, אנחנו נמלא את הבטן, אז בואו נכניס אוויר, לעגל ידיים למעלה, להזיק את האוויר ואז להוציא עם הציל ושוב נכניס אוויר, נתמלא, להוציא עם הציל נכניס אוויר, נוציא עם הציל ועוד פעם אחד, נכניס אוויר, נוציא עם הציל ונחבק את עצמנו עם האום הזה, ונגיד לעצמנו, אין כמוני. וזה נכון. נתפנק עם החיבוק, ורק שזה מספיק לשחרר את הידיים, להכניס אוויר שוב פעם, הפעם נוריד את הידיים כף יד וכף יד בגובה של החזה, כשנגיע ללב, נאחל לעצמנו דברים טובים. ונגיד לעצמנו, תודה, תודה שעצרתי, תודה שעצרנו ביחד, בשבילנו יום טוב, have a wonderful day.